מאוד, רונן הלל מוכשל בתוך הרחבה, השופט עובדיה צבי שורק מיד, עונשין מ-11 מטרים להפועל צפרירים חולון. החלטה הנכונה של שופט המשחק עובדיה צבי, רונן הלל היה במצב טוב מאוד לקראת חיבוש שער, מסירת עומק שנשלחה אליו מצאה אותו במצב טוב מול אלתר, וההכשלה של יוסי זנה מאלצת את עובדיה צבי לשרוק לכדור חופשי מ-11 מטרים מזכות הפועל צפרירים חולון. הכל מוכן לאירוע הזה, מחלוף, אלתר עודף, והנה הפועל תל אביב נחלצת ממצב קשה ביותר. שמעון מחלוף בעט חזק מאוד, אלתר קלט את הכיוון, הדף פעם אחת וסגל הרחיק פעם שנייה. ההזדמנות הגדולה של הפועל צפרירים חולון פשוט לא נוצלה כאן לתדהמתנו. הנה עכשיו התקפה מהירה מאוד של הפועל תל אביב עם סיני, ומה יעשה סיני? מ-23 מטרים, 24 מטרים, סיני מחמיץ הזדמנות גדולה מן העבר השני. פטרן נאלץ לצאת בעקבות פריצה מהירה מאוד של משה סיני. היה משהו מתוחכם במהלך של משה סיני, אבל הסיומת הייתה מאוד מאוד שלומיאלית. בני דמתי מסתפך בבוץ, ואלי כהן חוטף יפה את הכדור. בן שטרית רץ כדי לקבל את המסירה הזו. הכדור נעדף אל מוריס ג'אנו. מוריס ג'אנו גם יודע ליוות מן הטווח הזה, וביטרן מנסה להציל את הכדור, אבל קרן להפועל תל אביב. בינתיים יש לנו כאן כדורגל טוב, למרות שעדיין התוצאה 0-0. אנחנו עם ביתת הקרן של משה סיני, נראית מסוכנת מאוד, וזה שער יוצא מן הכלל של משה סיני. פשוט שער לתפארת של משה סיני. מנקודת הקרן בעת כדור שנראה מאיים מאוד למין השנייה הראשונה, ביטרן יכול היה רק להשקיף על הכדור הזה, חודר לתוך הרשת. הפועל תל אביב 1, צפרירים חולון 0. משה סיני ביכולת מצוינת עם ביטת קרן נדירה באיכותה. אלי כהן, דבר יפה, דמתי, בן שטרית שולח יפה עכשיו את שבתאי לוי, הנה שער עצמי, כמעט, כמעט, כמעט ולא. אהרונוב שועט עכשיו קדימה כשסגל יכול להצר את צעדיו. אהרונוב מצליח להטל באלתר, וצפרירים חולון משווה ל1-1. דרור אהרונוב, שנכנס לשחק כמחליף, הימר על ביתה מ-20 מטרים. כדור חלש חלש, תהיה לו ועבר לו מתחת לאריה אלתר שואל הפועל תל אביב. צפרירים חולון משווה ממש בדקה 45 ל1-1. שער בכורה עונה לדרור אהרונו. את השער הזה אריה אלתר יעדיף לשכוח כמה שיותר מהר, אבל המצלמה שלנו המציחה כיצד כדור חלש בלתי מזיק עשה דרכו לאט לאט, ובין רגליו של אלתר המופתע נכנס לו בנחת פנימה, ואחת אחת. הרחקת כדור לא טובה של פרחן, מנסה לתקן את עצמו, ושבתאי לוי הצליח להעביר את הכדור הזה יפה מאוד לבן שטרית. הנה היא מתפתחת להתקפה מסוכנת מאוד של הפועל תל אביב. בן שטרית יכול עכשיו לבעוט, ביטרן הודף יוצא מן הכלל לקרן. התקפה זריזה מתוכננת יפה של הפועל תל אביב. בן שטרית המאוכזב עשה נכון, אבל מצא שם את ביטרן הודף היטב לקרן. יעקב ביטרן, הולכים על ביטות קרן קצרות עכשיו. התל אביבים, סיני משתחרר היטב, מחפש שחקן נוגח, וביטרן במקום פעם נוספת. סגל הבלם נגח יפה, וביטרן היה ערני פעם נוספת. שבתאי לוי לפועל תל אביב, נחק בשבתנות רבה היום, מעיז עכשיו לבעוט, הנה בן שטרית יכול להפקיע, כן! הפועל תל אביב עם מיקי בן שטרית עולה עכשיו ליתרון 2-1. אנחנו בדקה ה-53 למשחק, התקפה מהירה מאוד של הפועל תל אביב עם שבתאי לוי, עדיפת כדור לא מוצלחת שהגיע אל מיקי בן שטרית, ומיקי בן שטרית כובש את שערו הרביעי העונה. הפועל תל אביב 2,
צפרים חולון אחת. ונדמתי. מחלוף. פנוי עכשיו. פנסו מחכה למסירה. הנה הרמת הכדור של מחלוף. פנסו במצב טוב. ערבובייה גדולה שם, והביתה המסיימת. הביתה שלא הצליחה להכניע את אלתר, למרות המצב האידיאלי, שייכת למספר 7, מרקו בן ברוך. ובן שטרית חטף יפה את הכדור יחד עם משה סיני, מתפתחת להתקפה מהירה נוספת של הפועל תל אביב. שבתאי לוי בצד שמאל. בן שטרית עכשיו. והכדור מחליק מן המשקוף לחוץ. מאוכזב, מאוכזב מיקי בן שטרית, אבל המהלך שלו ראוי לכל המחמאות, ביתה מסוכנת מעל המשקוף הפעם. והנה כאן באה שריקה לסיום המשחק. הפועל תל אביב מנצחת בחולון את צפרירים חולון 2-1. ושער הניצחון היפה שייך למספר 8 באדום, מיקי בן שטרית. מיקי בן שטרית בשער הניצחון שכבש כאן היום מנה הפתעה ראשונה בטוטו, וזה מה שחשוב היום להמוני... תינית לכתר. לנפולי המובילה לא נרשם עד כה הפסד במשחקי הליגה. מילאן מצידה השקיעה השנה 8.5 מיליוני דולרים